טוב, זה לפני. צריך כמובן עוד להשחיז, לנקות. אנחנו רואים פה חור בעייתי, שכמובן שצמוד לארון פה, שקשה, הגישה היא קשה. אבל יהיה בסדר, אל תדאג. כן, וכדי שיהיה לך אנרגיה, כן. אני מציע, אוקיי. קח איזה קפה. איזה בחור מקסים, תראה. הביא לי סוכר, קפה, אקספרסו. לא, זה בסדר, הנה, מעולה. אבל לפי הגזרה שלך אתה שומר... אני טבעוני. נכון, כן, וואלה. לא, לא חלב, לא בשר, לא דגים. לא בחורות, כי בחורה זה עשוי מבשר. שר, לא, לא, עד כדי כך. וואלה, כי היא בחורה שהיא גם טבעונית. וואלה. זהו, עכשיו זה לפני, אנחנו נראה אחרי. יהיה בסדר, יהיה בסדר. אם נעשה עבודה יסודית וננקה ונוציא את החלודה, נגיע לברזל, כמו שאתה אומר. נגיע לפח, לברזל, ננקה טוב, נשים את הממיר חלודה, הוא מאוד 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 חשוב, הממיר חלודה. ממש חשוב. לחיים. לחיים, דוקטור ארי, תודה. בחור טוב, באמת בחור טוב, אין מה לומר. זה חשוב. יופי, זה אחרי. זה נראה מאמן. תמשיך לצלם אותי. רבותיי, פשוט קוסם. באתי ב-8 בבוקר. אני הרופא. תשמע, אני ראי לך, אני מצלם את עצמי, מצלם את העבודה, לא מתבייש במה שאני, כי אני זה אני, ואני אמיתי וישר. כל בעלי המקצוע מתחילים. חייב להגיד, ארי עבד מכל הלב, שם כאן שכבות, לא חסך בחומרים, והתוצאה יפה, ואנחנו מקווים שזה יחזיק, ואין סיבה שלא. אריה סיפר לי איך הוא מיישם פה את מיטב החומרים שהוא אסף במהלך השנים, והוא גם, יש לו הרבה מאוד שנים של ניסיון, את כל שיטות היישום הכי טובות שלו, כדי שהוא יגיע ללקוח פעם אחת. באמת. ולא יצטרך לחזור. כן, ממש. עדיף לתת עוד שעה, עוד שעתיים, החומר טוב. עוד שכבה, עוד קצת השקעה. שבפעם אחת זה נגמר עבודה ולא אחת זה. ביום, נכון, מחכים, אני עושה עבודה אחת ביום, כי אני נותן, נכון, ראית, לא 10 דקות, לא שעה, לא, נותן יום שלם, למרות שזה 10 סנטים, אבל צריך לתת יום שלם כמו שצריך, כדי שהעבודה תצא טוב, ושכולנו נהיה מרוצים. אתה תהיה מרוצה, אני אהיה מרוצה, ותעביר הלאה, כי אתה מרוצה. בהחלט. צריך לתת יום עבודה טובה, ואז יוצא תוצאה טובה. תשמע, אין פה שקר. עבדת, קיבלת, לא עבדת, לא קיבלת. אין עבודות חינם. אמרו חכמנו, יגעת ומצאת, תאמין. בדיוק. זה שבא 10 דקות ושם מחלט וצובע אחרי 5 דקות בחוץ, נו באמת. שילמתם בזול, או שילמתם גם יקר ולא קיבלתם כלום. זה בזוקר. ממש ככה. ממש. תודה לך באמת, ואתה איש נחמד, ו... אני מקווה שתהיה מרוצה. קשה לי להיפרד מהמקום. האמת היא, אם אתה מוכן לתת לי אותה ליום אחד בקסים בבית, אי אפשר לפרק. מתים להתקלח, אבל אמרת שגם חכות יום לפחות, לא? כן, גם לחכות יום. גם אי אפשר לפרק את זה. אם היה אפשר הייתי... רוצה להעמיס על הקטנוע? אבל יפה, יפה. באמת יפה. אחלה. תודה רבה. בבקשה, ניסו. יופי.